רגע. 155? נשבע לך גאולה, אני מה זה משתדל? מה זה משתדל? אני יכולה לשמוע אותך משמין. טוב, יאללה, רד, רד. וואי, כל זה בשבילי? למה לא נסגר את הדלת? ידע שמן, זה למה. מה זה, שני שמנים בחיתרים עם תסרוקת של דוגמנית? תהרוג אותה, היא לא מבין איך נסו לנו בארץ. מה אתה רוצה? אין שמנים בארץ. אני הולך לפתוח חוק סומו לשמנים פה ברמלה, אתם לא תדעו מאיפה זה בא לכם. מי בא איתי? אהרון, מה יש לך? אני עוזב את הדיאטה והולך להיות מתאבק סומו. סומו זה לא רק להיות שמן. לא עם משמר. נהיית יותר שמן מאבא. אמא תצא לי מהחדר. לא, אני לא לובש את זה, מה, אני קוקסינל? תגיד, קיטן, יש מצב שאנחנו לובשים את זה על הבגדים? תאמיני לי, זה אבא, את יכולה להיות שמנה ומאושרת, זה הכל אצלך בראש. אצלי זה לא בראש, אצלי זה מרוכז בתחת. שלי, מי מהם? השמן. וואו, בואי נעבורים, כמה פעמים אני צריך לבקש ממך להזיז את התחת הגדול שלך מהשטח שלי, אה? בואי נעבור, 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 בואי